היי לכולם, אני חן מזרחי מחן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין תבשיל של עוף עם בצל ותפוחי אדמה משגע, עם ניחוחות מדהימים. זה תבשיל ביתי ואהוב במיוחד עלינו. יש פה קצת עבודה, אבל זה בהחלט שווה את זה. אז בואו נתחיל עם המצרכים שלנו, נעבור למצרכים. אין לנו הרבה מצרכים, אבל יש פה הרבה הכנה. יש לי פה חלקי עוף של בעצם קרעיים שחילקתי לריחיים ושוקיים. יש לי פה תפוחי אדמה שחתכתי לפלחים בגודל כזה בערך, אפשר גם לפרוסות אם אתם רוצים, אין בעיה. יש לי פה בצל פרסתי לפרוסות, קורקום, חווייג'. עכשיו אם אתם לא אוהבים חווייג' או שאין לכם חווייג' אז פשוט תחליפו באותו כמות של קורקום, מלח פלפל, מים ושמן ששמתי פה כבר בסיר, שמן חצי עמוק בערך, שבו אנחנו בעצם נטגן את התפוחי אדמה. אני מדליקה את האש לאש גבוהה, אני נותנת לשמן להתחמם. עכשיו בינתיים יש לי פה את העוף. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו נטגן את העוף, נטגן את התפוחי אדמה, נטגן את העוף נוציא, נטגן את התפוחי אדמה נוציא, ונטגן את הבצל. זה הרבה חלקים של טיגון, אבל זה חשוב להשקיע בשלב הזה של הטיגון של כל חלק בנפרד, כי זה בעצם מה שבונה לנו את הטעם בתבשיל הזה, ואני מבטיחה לכם זה יצא לכם מעדן, יצא לכם כל כך עסיסי וטעים, אל תוותרו על זה. אז אנחנו נתחיל מהטיגון של התפוחי אדמה. בינתיים שהשמן שלי מתחמם, אני עם נייר סופג, בגלל שאת העוף אנחנו גם מטגנים, אני קצת עוברת עם נייר סופג על העוף, כדי להוציא ממנו את כל הלחות, כדי שיתגן לי טוב טוב, שלא ישפריץ לי כל המים. טוב, השמן שלי פה מתחיל, כבר חם, אני רואה אותו קצת כזה רוקד לי, זה אומר שזה מוכן. אני עכשיו מטגנת את הפלחים של התפוחי אדמה. זה חשוב הטיגון הזה, אני אומרת לכם, זה נותן השכמה לתפוחי אדמה, השכמה יפה כזאת, ומשאיר את התפוחי אדמה הסיסיים. אז אני מטגנת את התפוחי אדמה בשתי נגלות, כדי שלא יהיו צפופים מדי. יש לי פה יותר מדי תפוחי אדמה כדי שיכנסו בנגלה אחת. ניתן להם להשכים מצד אחד, נהפוך, נשכים מצד שני, ואז נוציא למגש עם נייר סופג. טוב, התפוחי אדמה השכימו היטב מכל הצדדים שלהם, אני מוציאה אותם, ושנייה סוגרת את האש. עכשיו אני קצת ממליחה אותם אחרי שהוצאתי אותם מהשמן, כדי שהמלח יתפס. אני אוהבת להמליח כל שכבה של מנה, ככה המלח חודר לאוכל ויותר טוב. עכשיו, יש פה יותר מדי שמן, אני לא רוצה את כל השמן הזה של הטיגון של התפוחי אדמה, אז אני מוציאה קצת מהשמן לצלחת ומשאירה טיפה שמן בסיר לטיגון של העוף. אוקיי, את זה אני אשים בצד, הצלחת הזאת עם שמן חם. עכשיו אני מדליקה בחזרה את האש, נדלק, ואני אטגן לי את החלקים של העוף. אני מטגנת על הצד של האור, הצד של האור יהיה כלפי מטה. בעצם רק את הצד של האור אני מטגנת, לא את הצד השני. אני רוצה שהצד של האור יהיה קריספי, יהיה כזה שחום, קריספי כזה טוב. זה מה שיבנה לנו את הטעם בכל התבשיל בעצם. אוקיי, העוף השכים לי פה, אתם רואים? השכים יפה. בעצם ברגע שהעוף מתנתק מהמחבת, זה אומר שהוא השכים יפה. אם זה עדיין דבוק כזה למחבת, זה אומר שהוא צריך עוד קצת. זה מין טיפ קטן. עכשיו, אני לוקחת את הבצל, ביחד עם כל השאריות, אתם רואים את כל
את הטיגון, שאריות טיגון של העוף, זה מה שאני רוצה, זה בסדר גמור, אני טיפה מנמיכה את האש. אני מטגנת את הבצל על אש בינונית, בערך רבע שעה, משהו כזה, עד שהוא משכים יפה יפה יפה. ותוך כדי טיגון הבצל אני קצת מגרדת את הסיר, את השאריות של הטיגון של העוף, שיתגנו ביחד עם הבצל. אני מוסיפה גם קצת מלח, תמיד בטיגון בצל אני מוסיפה קצת מלח, כדי שיוציא את כל הנוזלים וככה יתגן לי יותר מהר, וממשיכה לטגן. טוב, עבר בערך 20 דקות, אני נותנת לבצל ככה להתאגן טוב טוב כדי שוב לבנות טעם, להוציא את כל הטעמים שלו, ככה זה צריך להיראות בערך, צבע שחום ויפה. עכשיו, אם אתם רואים שזה קצת מתחיל להישרף, אפשר להוציא, השאריות שדבוקות למטה, אפשר להוסיף טיפה מים, זה בסדר גמור. עכשיו, אני מוסיפה את הקורקום ואת החווייג', אני מאוד אוהבת להוסיף חווייג' בתבשילים, זה מוסיף כזה טעם. טעים. אני קצת פותחת את התבלינים בשמן, איזה דקה. אוקיי. עכשיו אני מוסיפה את העוף שלי שטיגנתי עם הצד של האור השחום כלפי מעלה. שמה פה את האחרון. אני מוסיפה את המים. זה לא מלא מים, אתם תראו שבמהלך הבישול העוף מוציא הרבה נוזלים וזה לא צריך לסחוט ברוטב וזה בסדר גם. טוב, אספתי את המלח והפלפל, עכשיו אני מוסיפה את התפוחי אדמה, אני פשוט שמה אותם בתוך התבשיל, ככה מסדרת אותם יפה מסביב לעוף. עכשיו את העוף, בתבשילים כאלה, יש תבשילים שאני מוציאה את האור של העוף, כמו בטבית למשל, או במרקים שאני מבשלת עוף, אז אני מטגנת בדרך כלל קודם את העוף, ואז מוציאה את האור. כי האור בדרך כלל נהיה כזה מדלדל כזה, וזה לא כזה נעים לאכול אותו. עכשיו, בתבשילים כאלה, שזה המים מגיעים כזה עד חצי מהגובה של העוף, אני כן משאירה את האור, כי האור הופך כזה להיות שחום וקריספי, וזה מוסיף לטעם של התבשיל, אז זה משהו כזה שאני תמיד עובדת לפיו, שאם המים כאילו לא מכסים עד הסוף את העוף, אז אני משאירה את האור, אם כן, אז מורידה, מין כלל כזה. אוקיי, שמתי לי פה את כל התפוחי אדמה. עכשיו, כעיקרון, הגובה של המים אמור להיות עד חצי, 3/4 מקסימום מגובה של העוף והתפוחי אדמה. אני מוסיפה עוד טיפה מים, זה הכל. אני קצת כזה מנסה לשטח לי פה את הכל. עכשיו, אני מביאה את הכל די רותח לי האמת. אני מבשלת את זה בערך 1.5 שעות, שעתיים, או עד שהעוף שלי רך, ממש מתפרק מהעצם. זה אומר שזה מספיק. עכשיו, אני כמובן מבשלת על אש נמוכה, מנמיכה את זה לאש הכי נמוכה. אפשר גם יותר, אפשר גם 2.5, 3, זה בסדר גמור, על אש נמוכה כמובן. עכשיו, בסוף אחרי שאני מסיימת לבשל, אני אוהבת להכניס את זה לתנור, ל-200 מעלות, שזה כזה ישחים מלמעלה, וזה נראה כזה יפה ומגרה, לאיזה 20 דקות, חצי שעה, בעצם עד שהכל שחום מלמעלה. אז אנחנו ניתן לו את הבישול שלו, ואז נתראה בטעימה. אוקיי, הסיר שלי פה, הופה, סיים את הבישול שלו. איזה ריח טוב. וואי, כל הבית, פשוט ריח של עוף וחווייג' ותבלינים מהמם. תראו את כל היופי הזה, תראו איך העוף השכים מהמם כששמים אותו בתנור לאיזה 20 דקות, חצי שעה, איך הכל פה משכים יפה, ופשוט בובה. טוב,
יאללה, די עם התיאורים האלה, בוא נטעם. ניקח לי פה ירך, נשים לי בצלחת עם איזה כמה חתיכות של תפוחי אדמה. וואי וואי וואי, איזה יופי. נרגיש את זה עם קוסקוס, זה מהמם. שנייה, נזיז את זה הצידה. טוב, בואו נראה כמה עוף רך ועסיסי. נטבול אותו קצת ברוטב. נפלא, נפלא, פשוט. העוף, עסיסים, טעים, ספג אליו את כל התבלינים, והתפוחי אדמה ספגו את כל המיצים של העוף, פשוט אין יותר תבשיל בית כזה, כל כך כיפי, במיוחד שעכשיו קצת הימים מתחילים להתקרר, להכין את התבשיל הזה, זה הכי כיפי והכי בית שיש, פשוט מהמם. אז המתכון המלא נמצא באתר שלי כמובן, כנסו ותראו. אם אתם רוצים להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה, תירשמו לערוץ היוטיוב ולפייסבוק. תודה רבה שצפיתם בי, מאוד מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.